ופה אני לא מבין אם יש ממונה על החינוך. מה צריך לעשות ממונה על מגזר מיוחד, חינוך אחר? מה זה אומר להיות? כשיהיה ממונה על החינוך, במי הוא ישמע? כאשר תהיה מדיניות סותרת, מדיניות של מי תקבע? של הממונה על החינוך הכללי, של הממונה על החינוך החרדי. אגב, התקדים הזה קיים רק במקום אחד. מקום אחד בארץ, בפתח תקווה. רק שם זה קיים. אתה לא יודע. ואם היו מתעניינים... רגע, סליחה רגע. אני מבקש מכולם. רק שבתאי או אני נותנים רשות דיבור. שלמה, תכבדו אותו, יש לו הערות, תקשיבו עד הסוף, תנו לו לסיים, תחליט מה עושים. בבקשה שלך. אם היו מתעניינים ושואלים, היו מבינים לאיזה צרות המינוי הזה גרם. ואני אומר במיוחד שיש ממונה, ברוך השם ממונה על החינוך הכללי, שהוא גם קרוב, ככה אני מניח, כולם מסכימים איתי, למגזר החרדי, ולכן אני מבקש, גם אם ההחלטה הזאת תתקבל, אני מבקש להזהיר ולהתריע שזה יגרום להקצנה, להפרדה, לבעיות, ששום ארגון, שום מנהל תקין לא יקבל אותם. אני מבקש הערה הזאת שלי, תרשם בפרוטוקול, ותובא לדעתי, לדעת כולם. הערה של מר שלמה כהן, שם בפרוטוקול, אני מבקש להצביע מבעד. אגב, הערה לא אישית. אני רוצה, לא צריך אישית, פשוט אתה מדבר מחוסר ידיעה, קרוב ל10 עדויות. טוב, רבותיי, אתה לא עונה. אז אני מבקש להצביע מאישור מינויו של חבר המועצה מנהל מסור, בבקשה. מי נגד? מי נמנע? כולם בעד, אחד נגד, אין נמנעים. סעיף 7, אישור מינויו של מר חיים סופר כמנכ"ל העירייה, ואני מוסיף גם בסוף לאחר אישור שלו, והוסיף גם אישור בנושא השכר לפי חוזה אישי, לפי 100% משכר המנכ"ל, לפי טבלת השכר המאושרת על ידי משרד הפנים. רבותיי, לידיעתכם, אני רוצה רק לפני שראש העיר יתייחס בזה, רקע בנושא חיים סופר. חיים סופר מנכ"ל עיריית אשקלון, הוא עד עכשיו נכנס, בן 45, נשוי ואב ל7 ילדים, סבא ונכד, מתגורר באשקלון, מאז עלה ארצה בגיל 7. הוא בעל תואר ראשון במדעי המחשב ובמתמטיקה, אותו סיים בגיל 18, הוא היה מחונך. תואר שני במנהל העסקים, שיווק במערכות מידע וכו'. סופר סיים את שירותו הצבאי בדרגת סגן אלוף במילואים, לאחר ששירת בחיל מודיעין בפיקוד העורף. סופר מילא שורה של תפקידי ניהול מערכות מידע ופרויקטים בחברות הפניקס, חברת עמל, יועצים וניהול, קופת חולים לאומית. בשנים האחרונות היה איש עסקים עצמאי בתחום הייטק. בבקשה, אדוני ראש העיר. רק להוסיף, קודם כל חיים נכנס לנעליים גדולות מאוד, רחבות מאוד של אברהם בן דוד, שזה עדיין לא הזמן שאני מודה לך, אבל בהחלט, אתה יודע, שאני מודה בכל יום, בכל פורום, בעיריית אשקלון, היה מנכ"ל מצוין, הוא עשה עבודה נהדרת. אין ספק שחיים נכנס לנעליים גדולות, ואנחנו לומדים כל יום. לגבי חיים אדם מבריק, רב בטורים, רב בתעודות, משכיל מאוד. אני מכיר אותו שנים רבות, הוביל אותי שנים רבות יחד איתי. אני חושב שהוא האדם הנכון, בזמן הנכון, במקום הנכון וברגע הנכון. יש לנו משימות גדולות מאוד בעיר, רפורמות גדולות מאוד, תקציב לשנת 2014 שיבשר רוח מנשבת חדשה, ואין ספק שאנחנו מתחילים להרגיש זאת. אני רוצה לאחל לחיים בהצלחה רבה. כמובן שהמינוי הזה אושר בוועדת מנגנון, הייתה ועדה מיוחדת, והיום אנחנו נדרשים על פי חוק שמועצת העיר תאשר את שכרו. מפה בהצלחה רבה. ברשותך, קודם כל אופוזיציה, אדוני, בבקשה אדוני.
אני מתנגד למינוי הזה מהרבה סיבות, חלק אני אגיד עכשיו וחלק נשמור לפעם אחרת. אני חושב שהמינוי הזה פסול, אני מכיר את חיים סופר, באמת מכונן, מתמטיקאי, פיזיקאי, איש מדעי המחשב וכו'. אני יודע גם שהוא איש פוליטי מובהק, מנהל מטה הבחירות לשמעוני בבחירות הקודמות ובבחירות האחרונות. זה עוד יאמר הרבה. הוא גם היה מנהל מטה בחירות, איש בבחירות של אבי עיה, זאת אומרת כבר 3 קדנציות. אני חושב שאין לו ניסיון מוניציפלי, ואני מכיר אותו. הנה אני אומר, תכתבו פה לפרוטוקול, 2 ראשי ערים, אחד חדשים שנבחרו לאחרונה, אחד של עיר כמעט כפול מאשקלון, פנה אליי לאתר לו מנכ"ל עירייה עם כישורים, והיה לו מנהלי מטה ותתי אלופים במטה ומה לא. ועירייה אחרת, קטנה מאיתנו, מחצית מאיתנו, גם כן, פנה אליי לעזור לו לאתר מנכ"ל עירייה. ואתם יכולים לראות בהרבה מקומות מנכ"ל עירייה, למשל באשדוד, שנבחר לאפרי, לקח את הגזבר עם ניסיון מוניציפלי. זאת עירייה עם למעלה מ-1,500 עובדים. תאגידים עירוניים ותאגידים נלווים, עוד מאות עובדים. תקציב רגיל ועוד פיתוח בסביבות 1 מיליארד שקל ויותר. וראש עירייה חדש, ועוד הרבה חדשים. אני חושב שאין לו את הניסיון, אני כמעט בטוח שיעשו טעויות, אנחנו נחיה ונראה, ולכן אני מתנגד למינוי מן הטעמים הללו. יש לי עוד טעמים, לא נגיד אותם עכשיו, מספיק הטעמים הללו, שטובת עיריית אשקלון לנגד עיניי, כדי להתנגד למינוי הזה. תודה, בבקשה. איתמר, אני רוצה להזכיר לך את ההערות שלך פה בשולחן הזה, סביב השולחן הזה, על המינוי של אנשים שהיו פעילים במטה של בני וקנין בבחירות הקודמות. אני לא רוצה להזכיר שמות, אבל אתה זוכר את זה. אם לא תזכור, אני אראה לך את זה בפרוטוקולים. מה קרה? למה מה שידעת להטיף אז, אתה לא יודע היום לקיים? למה? אתה יודע, זוכר יפה מאוד באיזה אש וגופרית תקפת אותנו אז על אותם מינויים שאגב מבחינה חוקית לא הייתה איתם שום בעיה. ואותם מינויים עברו ועדות מכרזים וכו' וכו'. ולמרות זאת אתה תקפת את זה כאילו נעשה מעשה פשע. ואילו היום אנחנו רואים שאתה עושה את אותם מעשים. תודה לשלמה. יש עוד מישהו? יש עוד מישהו? אז בבקשה. כן, תומר. ברשותכם אני רוצה לברך את חיים, באמת בהמון הצלחה. אני לא רק מאמין שתצליח, אני גם יודע שתצליח. בשבוע האחרון שהפכתי לעבוד, באמת מאוד חפיפה, שהתבטאה בינך לבין המנכ"ל היוצא. אברהם, באמת יישר כוח גם לך על העשייה הגדולה. אני מאמין שעוד יתרום רבות לעיר. אז שיהיה בהצלחה גדולה ורבה לכולם. אני מודה לראש העיר על האמון שנותן לי בשביל תושבי העיר. אני בטוח שלא אכזב אותם, אני אפילו אעזור לך מאוד להוביל את היעדים של צה"ל. ממש מיוחד, ערב מיוחד, לכבודו, לפי הנהלים אשר מדובר בעיריית אשקלון, ואז כל הנהלים, הכל, בראשותו של ראש העיר, אנחנו נגייר את המידע מהמנכ"ל העירייה, ונתנו הוא להמשיך עד 31 בדצמבר, כאן זו הייתה חופשה מתוכננת, לא רק אברהם בן דוד, גם רעייתו, אני מברך את אילנה בן דוד, גם היא פרשה ממתוות. אלתרים, שניהם יוצאים לפנסיה, רוצים לבקר את העולם רבותיי, אני מאחל לו הצלחה, ובעזרת השם יבוא יום גם שהוא יקבל גם להכיר אשקלון. בהצלחה הרבה. יצאת בהצהרה שאתה תפעל לביטול תאגידי המים. עכשיו אם זה טוב, לא נכון אם זה אפשרי, אם זה יומרני להגיד דבר כזה או לא, נשים את זה בצד. אבל קשה לי לראות יושב ראש דירקטוריון מים, יושב ראש דירקטוריון תאגיד, שמצהיר שהוא פועל או יפעל לחיסולו של אותו תאגיד. קשה לי לראות את זה. אני לא חושב שזה נכון גם, שיושב ראש הדירקטוריון יהיה כזה, שזו האג'נדה שלו, ולא משנה אם הוא
אם היא יומרנית, לא יומרנית, יכול לבצע אותה או לא יכול לבצע אותה. עד כאן הערות שלי יש עד כאן. רק להערה בסוף שאתה אמרת, כן, אתה יודע, מה שאני אומר אני מתכוון, ומה שאני מתכוון אני אומר, ובכך אני עושה את זה גם. אני הולך להציג את עצמי כמועמד ליושב ראש תאגיד המים. תדע לך שאני הולך מלפני בכל הכוח לבטל את תאגיד המים. תושבי אשקלון משלמים מים כפול ממה שאמורים לשלם. כל מה שקורה עם תאגידי המים במדינה, ואם זה הפרוטוקול, זה שערורייה. הוקמו מפעלי התפלת מים, זה עולה יותר יקר, גשמים ברוך השם יש, ואנחנו משלמים הרבה מאוד כסף. התייעצתי עם גזבר העירייה, עם מנכ"ל העירייה, אנשים נוספים. לא סתם לקחתי על עצמי להיות יושב ראש תאגיד המים. אני אוביל גם שאני לא אהיה שם. תושבי אשקלון, ואני אעשה הכל לבטל את תאגיד המים. אז הנה לך, הערתך התקבלה, ואני מודה ומתוודה, יהיה יושב ראש, ואפעל לסגור אותו. תודה מאוד.